כל הנשים המתייפות במלבושים המושכים את העין, ובבושם, ובשסע בבגדים, ובחלוקים מושכים, ובגרביים מושכים, אפשר להוריד להם קצת את המרץ לכל זה על ידי סיור קל בבלינסון ובתל השומר. כמה ילדים חולי סרטן לא עלינו שההורים צמודים אליהם יום ולילה. כמה נשים חולות, כמה גברים חולים. ואז כששוכבים בבית החולים, מי מסתכל בכלל בראי? מישהו מדבר על אודם וצבע בעיניים, בושם ולהתלבש? מי מדבר על זה? רוצים רק דבר אחד, בריאות, לצאת מבית החולים. לא מסתכלים על דברים אחרים. יעקב אבינו אומר, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. למה כתוב לחם לאכול? והלא אין מילה יתרה בתורה? וכי מישהו חשב שלחם זה ללבוש ובגד לאכול? אם לחם, אז זה פשוט שבשביל לאכול. אלא שכשהאדם שוכב בבית חולים חס וחלילה, ליד כל מיטה יש כוננית מלאה בפירות כדוכן בשוק ומלאה בעוגות כקונטוטוריה. אך החולה אינו מסוגל לטעום מכל זה. הוא סובל ממחלות שונות, מסקרת, מאי תאבון, ולכן יעקב אבינו מבקש, ריבונו של עולם, תן לי רק לחם. אבל לאכול בבריאות. וכן אדם, ארונותיו מלאים בגדים, בגדי חול ובגדי שבת, בגדי חורף ובגדי קיץ, אך חלילה בשוכבו בבית החולים, אינו צריך שום בגד פרט לחלוק אחד. ויעקב אבינו מבקש רק בגד אחד, אבל ללבוש בבריאות. כל ישראל ערבים זה לזה. מחובתה של כל אישה להעיר לחברתה על כל פרצה בחוסר צניעות. כמובן שצריך לעשות את זה בשקט, בנחת, מבלי לבייש, כמו שכתוב, הוכח תוכח את עמיתך, אבל ולא תישא עליו חטא, לא לבייש אותה, אלא להסביר לה שהם מתכוונים לטובתה, כי חס וחלילה בחוסר צניעות, הקדוש ברוך הוא בורח מהבית, כמו שכתוב, ולא ייראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. ואם חלילה הקדוש ברוך הוא ישוב מאחרינו, אוי לנו, שהרי אם הקדוש ברוך הוא יוצא מהבית, מי נכנס? כל מיני מלאכים רעים, כל מיני שין דלדים, כל מיני מחבלים רעים. וכך מובא בזוהר בפרשת נשא. אם אישה צנועה כראוי, ולא מתגלה כלום משערותיה, היא גורמת ברכה לבעלה ולבניה. לשלום בית, אושר ואושר. אך אם אין צניעות, היא גורמת חס וחלילה ההפך. אישה המחתיאה את הרבים צריכה להתבונן, אם בכוח פרצתה בגדרי הצניעות להביא פורענות על כלל ישראל, אם כן, כל שכן שהיא עצמה בכוונת של הפורענות. ואם לא בא היום פורענותה, יבוא מחר. תתבונן שהלואי באיש שליטתה על יצר ההתלבטות. וברצונה לצאת ולהיראות, יכולה במידה כנגד מידה להיענש, שכל בגדי התבלטותה יהיו רק בארון, ללא יכולת ללבוש אותם רחמנא ליצלן, כי אמנם בגדיה מובטחים, אבל גופה אינו בטוח בשמירתו, ולעומתה הצנועה המהלכת בלבוש צנוע וכראוי, גופה מובטח לבריאות, אף שלבושה אינו כל כך בטוח. הנביא מיכה אומר, יגיד לך אדם מה טוב, ומה השם דורש ממך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד, והצניע לכת עם אלוהיך. זהו רצונו של בוראנו, צניעות. ואשרי מי שתשתדל לעשות רצון בוראה, ובזכות הצניעות נזכה לבנים ולבנות צדיקים וצדקניות העוסקים בתורה ובמצוות.
ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.